חזיונות של ימים קרים ושל שלכת, ובבית שוב האף דבק לסגוגיות, וחשוון דוחק חומו של קיץ, וכעלה נידף ברוח כך דעות המחשבות אל שמש בחופשה ועל ירח שקבע בחורף, ואילן קטן שכוח משתופף בצל אביב, ורוח יגעה נושאת מסע לעייפה עד האביב. הזדמנות להתמודדות עם חוסר ודאות. ולא ידעתי שמעגל פתיחה כולל 3 שעות. 2 סבבים ודמעות של מישהו שראוי לפרס אופיר. שלומי, תרגיע, אתה מתרגש. של ימים טובים עומדים בפתח, ויונה תמימה נושאת ענף למזל טוב,